את יכולה להיות נחמדה. עכשיו השאלה היא, את חושבת שהיא כבן אדם לא נחמד, או שהיא לא נחמדה איתך? לא, לא, אני צריך לדייק, תקשיבי טוב, תקשיבי שנייה. תראי, יש כמה דברים. יכול להיות שהתפקיד שם הוא יותר מלחיץ. אז היא לא נחמדה עם אף אחד. אבל יכול להיות שאיתך היא פשוט לא הייתה נחמדה, כי את לא עובדת במחלקה שלה, אז אין לקוח בשביל לרוב הפסקה. גם זה יכול להיות. יכול להיות שהיא... אני לא חושבת שזה מכוון אישית נגדך. לא, לא אמרתי שמכוון נגדך. אמרתי פשוט יש לה פחות סבלנות אלייך, אבל אם היית עובדת תחתיה, הייתה לה יותר סבלנות כלפייך. את לא אומרת שום דבר, אבל בסוף אני חושב שדיברת את זה קודם. אני אומר בהיגיון, מבחינת ההיגיון, תראי, יכול להיות שהיא כבן אדם, אלא היא לא מתקשרת. למרות שאני אומר לך שבהיגיון שלי, בן אדם שלא מתקשר, היו שמים אותו להיות המנהל שלך בתפקיד של היום. כי שם צריך פחות תקשורת טובה עם אנשים. התפקיד שלך, כאילו אם עכשיו באים שני אנשים, אחד שיודע לתקשר עם אנשים, אחד שלא יודע לתקשר עם אנשים, ויש שתי מחלקות, היגיון אומר שהדרוש שלא יודע לתקשר עם האנשים, יתנו לו לנהל את המחלקה של עובדת היום, והדרוש שיודע לתקשר עם האנשים, ישימו שם. למה? כי שם זה שיחות יוצאות, זה משהו יותר, צריך יותר תקשורת, להיות יותר תקשורתי. אם אתה לא תקשורתי, אתה בכלל לא רואה תשרוד. פה זה בסך הכל למלא פונקציה. שאלו אותך, תגיד ככה, שאלו אותך, תגיד ככה, זה כל הסיפור, זה נכון? זאת אומרת, שאם היא מנהלת שם את התפקיד, ואני רוצה להאמין שהיא גם עובדת שם בסדר, אז כנראה ששם, כנראה שיש לה יכולת לקשור אותה רק כשהיא רוצה. יכול להיות שהיא גם לחוצה, אבל אני מניח ש... עכשיו, אבל מצד נוסף, גם מה זה כל כך בכלל חשוב לך? כמה התקשורת שלך טובה עם הבוסית שלך? מה באת לשם בשביל למצוא חברה? מה אכפת לך? את באת לעבוד. לא, כי את רוב הזמן, העבודה שלך היא מול עצמך. רוב הזמן זה עבודה שלך מול עצמך, הבוסית שלך, התקשורת הפורמלית שלה, זה למדוד את ההישגים שלך, לא מעניין אותה בכלל שום דבר מעבר. יכול להיות שם אחד החליפו את הבוסית שלך במחשב, זה לא משנה, הבוסית שם. מנה, את באה לעבודה כדי לבצע תפקיד, ואת אומרת, מבחינת זמן, אני נמצאת שם ביום 9 שעות, איך אני מבלה את 9 שעות יותר טוב, כאשר אני, ונגיד שזה שעה הפסקה ו8 שעות עבודה. אז מה בסך הכל יותר נחמד לי? 8 שעות עבודה יצירתית, ושהיא גם יכולה להיות יותר תובנית, גם אל תשכחי את זה, אבל בוא נניח שיצירתית זה טוב לך. מה אני רוצה בסך הכל? 8 שעות עבודה יצירתית, פלוס פחות נחמד לי בהפסקה, או שאני רוצה שיהיה נחמד בהפסקה, אבל 8 שעות אני בעבודה שפחות מעניין אותי. כאילו, גם אם זה היה נכון. מבינה? מה את מבינה? אני מבינה שיש בו בעצם שני פונקציות שאני צריכה לדעת מה, לאן... מה את רוצה יותר? מה חשוב לך יותר? מה התכלית של הפעולה? אוקיי. אני חושבת שהמקום השני, שאני אגב חותרת ורוצה להגיע, הוא פשוט ממלא אצלי, לפחות בשלב הזה של החיים שלי, משהו שאני חושבת שאני רוצה להיות שם. וזה יותר חשוב מה שהרעה של הבוסית. כן. נכון, תחשבי שהבוסית שלך לימת. בסדר, אין בוסית. תחשבי שאין בוסית, אתה יודע מה? בואי נניח שאת הנושא הזה סגר, את הרובריקה של הבוסית. כן. אוקיי, ובפרט שאת לא באמת יודעת מה יהיה. לא, תלך ידעים מה יהיה. אוקיי, עכשיו בואי נדבר על הנושא של, שאת חובה שזה חצוף, לדרוש לעבור תפקיד. בפרט אחרי זמן, לא, אבל בואי נראה איך, מה עושים עם זה. לא, זה לגבי סביבת עבודה, כבר הבנו שבהיגיון, בשביל להיות כסף ועוד אתגר, שווה לי שהבוסית לא תחייך אליי בפסקה, בסדר? לך שווה, יכול להיות שתגידי לא, לא רוצה. אם הוא לא חייך אליי, לא רוצה את הכסף, לא רוצה לעבוד שם בכלל. גם זה אפשרות. ואז אומרת, לא, נכון לעכשיו, יותר מעניין אותי שאני 8 שעות ביום אעשה משהו שיותר מעניין אותי, מאשר שתחייך אליי בפסקה. בסדר? זה מה שהבנו. עכשיו בואי נראה מה עושים לגבי הנושא של על החוצפה. מה את חושבת שעושים? מה ההיגיון שלך אומר? ההיגיון שלי אומר שמצד אחד זה אולי באמת חצוף, ומצד שני זה גם לא חצוף. אם אני... למה זה לא חצוף? כי מבחינת היכולות שלי... אוקיי, זאת אומרת, אני יכולה להביא לבוס, הבוס שלי קיבל אותי לעבוד כפקידה. אני יכולה עכשיו ללכת לשכן להביא לו מיליון דולר, כשליחה. אז זה לא, זה חצוף, אני, מה, הוא קיבל אותי כפקידה, כן, אבל אני יכולה להביא לו תועלת לעסק פי 10, אני יכולה להביא לו עכשיו הכנסות פי 10. אז במשכורת של משהו, ברווחים שאני אכניס לו שם, הוא יוכל לגייס 10 אנשים כמוני פה, נגיד, בסדר? עכשיו,
זה בעצם מה שאת אומרת, נכון? אבל אף על פי כן יש בזה חוצפה. כי מה, תחליט לו מה הוא רוצה, תחליט לו מה הוא צריך, הוא אמר שהוא רוצה שתהיה פה, הוא לא רוצה שתהיה שם. נכון? אז מה עושים? מה את חושבת שעושים? מה ההיגיון אומר שעושים? מנסים. מה? לא, רגע, נכון, רגע, אבל צריך, תקשיבי, את התשובה של המנסים אנחנו מכירים, ואני מניח שגם אמרת את זה קודם ואמרת את זה קודם. אבל מה שהיא צריכה זה שיהיה לה בראש את הסדר, שיהיה לה מסודר בראש את המבנה של למה אני מנסה, איך זה מתחבר לי, איך זה לא נוגד. עכשיו תראי, כשאני אומר לך שזה... כשיש לך בראש מחשבה שאומרת לך, זה חוצפה שאני אבקש לעבור תפקיד, אוקיי? אם הטיעון הנגדי שלך אומר, זה לא חוצפה, אז את מפקששת. כאילו, אני אומר לך, יש לך בראש בלב מחשבה שאומרת, תראה, זה חוצפה שאני אבקש לעבור, הרי הם קיבלו אותי לזה, מה, אני עכשיו משבש להם את הסדר עבודה שלהם? עכשיו, אם הטיעון הנגדי שלך אומר, לא, אבל זה לא חוצפה, זה, אני יכולה לתרום יותר, אם זה הטיעון, זה טיעון חלש. למה הוא טיעון חלש? כי תמיד יבוא לך, כן, אבל זה כן חוצפה, אבל זה כן חוצפה. כי את כאילו לא מצליחה להכיל את החוצפה, אתה רק מתנגדת אליה. עכשיו, מה שצריך לעשות זה למצוא טיעון אחר. להגיד, נכון שזה חוצפה, אבל יש משהו שמקיף אותו. אם את התכחשי, אם את התכחשי לכך, לחיסרון שבדבר, זה לא יש, לא תרגישי שלמה. תגיד, נכון, זה גם חוצפה, ולכן אני אפעל בדרך מסוימת שתכיל את החוצפה. זה גם חוצפה, בסופו של דבר. איך זאת אומרת שאני גם אחיל את החוצפה? לדוגמה, אני אפעל בדרך מסוימת שאני אתן לך דוגמה, נגיד שאני לא אגיד בצורה מפורשת אני רוצה לעבור, שאני ארמוז שאני רוצה לעבור, שאני אשתף שאני רוצה לעבור. אני אגיד אני רוצה לעבור עכשיו, אני אגיד אני אשמח לעבור. אני אגיד אני רוצה חצי משרה פה, חצי משרה פה. אני אגיד אני רוצה אפילו לעשות משרה פה, 3/4 משרה פה ורבע משרה שם. אני רוצה את העבודה פה לסיים יותר מהר, לתקתק את זה ב-70% ועזב, 30% הזמן לעבוד שם בנוסף. מבינה? לדוגמה. עכשיו, הרעיון הוא שלהגיד, תקשיבו, לא מתאים לתפקיד הזה, הוא קטן עליי, הכסף פה נמוך, אני רוצה לעבור לשם, זה קצת סוג של חוצפה. עכשיו, זה נכון שיש גם את הטיעון שאומר, זה לא חוצפה, כי אני יכולה לגרום להם להביא יותר כסף, זה נכון. אבל יש גם את הטיעון שאומר שזה כן חוצפה. ולכן לא צריך להתכחש אליו, לא צריך להתכחש אליו. תראי, אם זה היה ודאי ב-100%, שאם את עובדת שם, החברה מרוויחה כפול כסף. זה לא היה שאלה, אתה אומר לו, תקשיב, אני אגיד לך לעשות בשושו, אני יכולה בסוף החודש שיהיה לך כפול, אתה רוצה? כן, תן לי לעבוד שם, יש לך כפול. זה לא ודאי כל כך, זה לא מחויב המציאות, מה שנקרא. יכול להיות שזה פה, ששם, גם לך יתדי בי כמה כבר זה ישפר את החברה עכשיו, תרוויח עוד $1,000,000, היא תרוויח עוד אחוז מסוים, זה לא נכון או נכון, תכלס. כאילו זה לא יגדיל בצורה משמעותית, כי יש שם כבר אנשים, תביא עוד שיפור, עוד גידול. זה לא שאת מצילה את העסק מכיסה או... לא מצילה, אני חושבת שיש בו איזה הרבה פוטנציאל שהוא בכלל נסתר, עדיין. אני מסכים, אני מסכים. אני מסכים, אבל אני אומר, הטיעונים הראשונים שלך היו שאת תרוויחי שם יותר כסף, ושאותך זה יותר מאתגר. את לא אמרת, אני רוצה את טובת העסק. נכון. בסדר, כי עכשיו את אומרת, זה לא חוצפה, כי אני רוצה את טובת העסק בכלל. אומר, אל תחשבי... אם היית אומרת, תראה, נכנסתי לעסק, אתה יודע למה אני רוצה לעבור לשם? כי אני מרחמת על הבוס. אני רואה החברה עומדת ליפול, ואני יודעת שאני יכולה להציל אותו. אני לא נעים לי מצפולית, אני ישנה בלילות, אני יודעת שאני יכולה להציל את העסק. לא, אבל את לא אמרת את זה, נכון? כי עכשיו את ניסית להביא טיעון, שאמרת, למה זה לא חוצפה? כי אני יכולה לתרום שם יותר. לא, לא, את עשית... מה, השיקול שלך זה אחר. השיקול שלך זה שאת... עכשיו, מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד, בראש, זה לא צריך להיות לך ויכוח, זה חוצפה, זה לא חוצפה, זה חוצפה, זה לא חוצפה. לא, לא. זה גם חוצפה, זה גם לא חוצפה, ולכן עושים פתרון שמקיף. עכשיו, מה שאמרה לך תנסי, זה לא כל כך מדויק. מה זאת אומרת תנסי? תגיד, אני רוצה לעבור. זה קצת חוצפה. להגיד, אני, כאילו, כי את מגדירה לו. הוא, תביני, הבוס שלך עד שהוא מצא אותך, אני לא יודע אם זה לקח לו יום או חצי שנה, אני לא יודע. אבל היה זמן שהתגבש לו שהוא רוצה תפקיד כמוך, והזמן שהוא גייס אותך, והזמן שהוא השקיע, ויש כבר אפילו שבועיים שהוא ישן בלילה ואומר, מילאנו את הפונקציה הזאת. כן. אז תגיד לו, תקשיב, אני רוצה לשם, אז עשה לו כאב ראש, מבינה? נכון, זה בדיוק למקום זעם. רגע, לכן להגיד תנסי, לא כל כך מדויק. אם עדי תנסי, תגיד,
סילוס רחורה, ואז הוא יגיד, רגע, מה, היא רק נכנסה לפה, מה, היא כבר רוצה לעזוב, כבר לא מתאים לה, כבר מתחילה לכתרת, כבר מתלוננת. מה נסגר? אבל עושים את זה בצורה חכמה. מה שאת צריכה לעשות, זה קודם כל, עכשיו איך זה הולך, יש את הבוסית שלך, את הבוסית של שם, ועוד בוס אחד, איך זה עובד? זה השרשרת הפיקוד. מי בסוף צריך להחליט להעביר אותך? זאת השאלה. אני חושבת שזה קשור בשני אנשים שהמחלקה. גם הבוסית שלך? הבוסית שלך, מה אכפת? הבוסית שלך צריכה להסכים שיעבירו אותך, או צריכה לרצות שיעבירו אותך? ברור. לא יודע מה ברור. כי היא צריכה לרצות לקבל אותך, והיא צריכה להסכים שיעבירו אותך, זה הרעם? אוקיי. היא צריכה להסכים עם זה שאני אעזור. עכשיו, רוב הסיכויים... היא צריכה להסכים עם זה שאני אתקבל לשם בכלל. אוקיי, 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 אוקיי. רגע, אבל אין בסוף מישהו שמחליט? לא, אני חושבת שזה קשור רק בשני אנשים האלה. מישהו, אבל בסוף יש להם מנהל גם כן, שצריך להגיד, תעבירו יותר כוח אדם מפה לשם, לא? זה ברמה של הידוע. אה, אתם פשוט יכולות להחליף ביניהם? אוקיי, מהיום תעבדי פה רגע, אבל לא, אבל אני לא כל כך מסכים איתך, כי מי בסוף מחליט כמה כסף תקבל? לא זאת ולא זאת, המנהל, נכון? את האמת. יש למשרה הזאת סכום מסוים, משרה מסוימת של... לא, אבל מישהו בסוף צריך להתעדכן... אה, רגע, רגע, ואת יודעת שמחפשים שם? כן, משרה שהתפנתה, בבדרות אני יודעת. אה, אז היא התפנתה, אז זה לא שזה... הבנתי, כי חשבתי שאני מנסה להצטרף לצוות. לא, אה, את גם יודעת שמחפשים עכשיו. כן. הבנתי. אוקיי, הבנתי, לא, זה משהו אחר. לא, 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 כי אני אמרה, כי יש איזה מחלקה, בא לי לעבוד שם. לא, לא, ממש לא, התפנתה משרה, אני יודעת שהיא זמינה. את יודעת שגם מחפשים. מחפשים, ואני יודעת שמבחינת השכר, מבחינת היכולת שלי, אני מתאימה לשם, ואני רוצה, זה הכל. אוקיי, אז תראי, אז מי שבעצם נפגע, מי שיתרם, זאת המחלקה היא, לפי החשיבה שלך. מי שיפגע, זאת המחלקה הזאת, נכון? זאת האמת. את מפחדת שהמחלקה שלי זה, שהבוסית שלך היום תיפגע. נכון. שהמחלקה שלה תיפגע, שמה שזה לא יהיה. כן, כי... תגידי לי, ומה, ויש אפשרות שעשו לך תפקיד משולב? יש דבר כזה? סתם נשאל בעיקרון. לא יודעת עד כמה זה ריאלי. כי אם צריכים מישהי זה למשרה מלאה שם? כן. כאילו אי אפשר, אי אפשר לעשות חפיפה נגיד, שאת נגיד בחודש הראשון את משלימה פה עד שיגייסו מישהי אחרת, כי את יכולה להגיד, תראי, נגיד שיגידו לך, אנחנו אבל לא יכולים לתת לך לעבור לשם, כי פה יישארו בלי אנשים. אז את אומרת, אין בעיה, אז אני בחודש, אז אין בעיה. אני אעשה פה חצי, או לפחות תשמרו לי את המשרה הזאת. אני מבחינתי אין לי בעיה לעשות איזה קומבינציה שאפשרי מבחינת מה שהם יכולים להציע. זאת אומרת, אין לי בעיה להתקבן פה או שם, מלבד שזה שאני בסופו של דבר איכשהו יעבור למחלקה השנייה. אוקיי, לא, בסדר, אני אומר, צריך לבדוק מה האפשרויות. אתם יכולים להגיד, אנחנו צריכים מחר מישהו שם למשרה מלאה, ופה את לא יכולה לעזוב את המשרה, כי אם תזבי פה את המשרה, יקרה איזה אסון, יכול להיות גם זה. עכשיו, מה שצריך לעשות, אם את טוענת שמי שמחליט, מי שבסוף צריך לקבל את ההחלטה, עכשיו, במי זה נראה לך יותר תלוי? בבוסית של המחלקה החדשה, איפה יותר מרכז הכוח? בזה שהיא תרצה לקבל אותך, או בזה שהיא תסכים לשחרר אותך? חצי. אז את צריכה להתלדד עם שתיהם. אני לא רוצה לראות. את צריכה, תקשיבי.